מה קורה שם? זה לא מזכיר לך סליפינג דוגס. מה זה? היה משהו עם סליפינג דוגס, לא? שהיה פעם זומבים, איזה הרחבה. אתה שיחקת בזה. כן, היה נחמד. עוד בפלייסטיישן 3 אני חושב. וואי. מה, הם עוזרים לו? לא הבנתי. דוד, תעזור לנו, הם באים לפה. בכמויות! אני לא רואה. מה לא רואה? לידך אתה לא רואה. לזרוף רימון? רגע, יש לי פה רימוט בומב. אולי תזוז. זה עשה משהו. אולי תזוז. למה שמת איזה פה? לא יודע, אבל אני לא יכול להרים את זה גם יותר, זהו. זהו, זהו, נדפקנו כלום, נו, יאללה, תקרב, מה אתה עושה? אוי, טוב, נו. שורף אותם. רציתי לתת לי לבדוק את זה, הוא לא נותן לי להרים את זה, דוד. טוב, תהרוג אותם, בן. הנה, הוא מגיע לזה. איך, איך אבל? איך אני מפעיל את זה? גם אני, אוי, בן. הנה, עכשיו הבנתי איך. גם אני סתם. אבל הוא מת. מה? אה, זה אוטובוס הקסמים. נכון, זה דומה. רגע, צריך לעבור, לא? איך קופצים לשם? מזר. כמו ש... איך אבי היה אומר פעם? מי? אתה לא עושה חיקוי. רגע, מה קורה פה? אני מנסה להבין עד עכשיו. רגע, היית משחק באבי? מה? באבי? היית משחק באבי, כן. זה נשמע טוב. רגע, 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 מה קורה פה? לא ראית. עוד פעם? איפה הלכת, בן? לא יודע, אבל איפה הם? אני למטה. מה, נפלתי? מחכים לך. לא שיחקת בזה עם אבי, מה הוא היה אומר על זה? איפה הידיים? רגע, מה קורה פה, דוד? לא יודע. מה זה? זה לא... מה? אוקיי. צריך לראות בו, נראה לי. באמת. מה? מה? דוד! תעזור לו. איך בדיוק? מה? אי אפשר לראות בו? אתם עוזרים לי או מה? כן, אבל צריך גם לדאוג להרוג את ההוא, לא? לא. מה? טוב שהם לא רוצחים אותו. מה? טוב, אני לא יודע, אני כבר איבדתי... הנה. תעזור לי מול הגדול הזה, אין לי מה לעשות. אוקיי. טוב, אוקיי. אוקיי. זה משחק העשור, אני אומר לך. אל תזלזל ברסידנט איוויל 6, אני אומר. אל תזלזל. אני שראיתי. נו, איזה עוד אסאסינס קרידים הכריזו? לא יודע, משהו לוולארה, לא? מה? לא, ומה אסאסינס קריד אחרי זה? אחרי זה? אחרי זה, מה יצא? הם אמרו. לא אמרו את השם, אמרו איפה זה יהיה. איפה שכבר חיכו כל כך הרבה זמן. יפן, הפיודלית. אחרי זה? אחרי המיראז', כן. כן, ואחרי זה עוד אסאסינס קריד הכריזו, אבל משהו על... קוראים לזה הקסה? לא יודע, זה סתם שם קוד, לא אמרו על מה זה יהיה, אבל... רגע, זה לא האישה שאתה רואה בארבע בווידאו? נכון? כן, זה זאתי. מה? אהו. לא היית רוצה להיחדר. דוד, כמה? תהיה מוכן. זה אפשרי? לא. מה קורה פה? אני לא הבנתי. שומע קולות. מה? בן. אימאלה. מה, אתה לא יכול להגיד שזה לא יפה לפעם. אם אתה מוריד את העובדה שזה אסאסינס קריד, מה אמרתי להגיד אסאסינס קריד? אם זה העובדה שזה רזידנט. אם זה לא היה רזידנט, אתה חושב שזה היה משחק סבבה? אני יודע. לא רזידנט אבל. מה קורה פה? מאיה. מה זה? רגע, יורים עליך. רגע, איזה משחקים פה, מה היית משחק עם אבי? לא יודע.
נו, אתה זוכר. רגע, רגע, מה קורה פה? אני רוצה להבין מה קורה פה. מה? לא היית רוצה. מי זה? מה? טוב שאת זה נשרוד. הרג אותנו. נכון, איך את זה אנחנו... מה? למה הם מתחבקים? כאילו זה יעצור את הנפילה למוות. ואני אתחבק איתך. תראה מה זה, דוד. לא היית רוצה להשלים פערים עם אבי. מה זה? אוקיי. כמו רזידנט איביל וילג', סתם הקשרי. נכון, מה עם 9? יש עוד זמן. לא. מה לא? חייב לצאת. אלו, את 4 יוצא רימייק? כמה צחק? וואי, הרבה. כמה אפשר לשחק? אם זה יהיה טוב כמו 2 ולא כמו 3, אז זה בסדר. מה, 3 היה מאכזב? אפילו אתה אומר את זה, כמה פעמים עברת אותו? חמש. לא, נו באמת. לא את הישן, אתה חדש. גם. מה, 5 פעמים? כן. אתה רציני מההתחלה עד הסוף? למה לא? מה רצית? מה רצית, כן, לא, מה רצית כבר לעשות ב5 פעמים? מילא פעמיים. יש לי דברים להשיג, לפתוח. שזה משנה לך את הסיפור לגמרי? נפלתי לקבר, בן, נפלתי לקבר. מה זה אומר? מה אני אמור לעשות? מה אני יכול לעשות אבל? הוא לא נותן לי לעשות לך כלום. כן. אימאלה, מה הפחדת אותי? לא הבנתי מה קרה. רגע, איך היית משחק פעם עם אבי עד לפנות בוקר? לא יודע. רגע. אין לי תחמושת. אוי לא. אין לי! הוא קפץ עליך. נכון. מה עשיתי לו? מה? עושים לו מסירות, מה? אין לי תחמוש... או, יש לי נראה לי. לאקדח. תביא לך. אתה יכול בכלל במשחק הזה? אני יודע מה... מה? מה קרה? מה אני עושה? אני לא יודע, אתה עושה... להתכופף. איך אתה... לא, זה לי... זה כאילו נראה לי לברוח. כאילו סוג של הימלטות. איך עושים זה? סלטה? יש זה, לא? לא נראה לי. אתה בטוח? כן. יש לידך אויב, כן? או שאתה אומר לי. אתה יכול לראות איפה הזה נמצא. איפה מ... אוי, אוי. איפה... מה? איפה המשימה אם אתה לוחץ L1? L1? כן, למה אתה מופתע? אוי, לא, נפלתי! כמוך. קופצים עליי פה דברים. ואיך אני עולה? אוקיי. זהו, חוויתי את מה שאתה חווית. נכון, אתה לא בתול כבר יותר. אני לא הייתי בתולה מזמן. רגע, מה זה? אימאלה! נהיה ברק פה, זה התחיל להפחיד אותי. לא הבנתי, אנחנו רואים זומבים על בסיס יומי, אבל כשהוא חווה ברק מול הפנים אז הוא נבהל, לא הבנתי. היה פלאש כזה, לא? מה קורה פה? הוא עושה לי בעיה. אוי לא. מה, הם מתים? רגע, לא סיימנו את זה? רגע, אין לי חיים בכלל. להביא לך? רגע, איך אני עושה? איך עושים אבל? תפריט פה מוזר. כן, לוקח קצת זמן. למעלה למטה זה כאילו כל הרימונים, אם אתה עושה למעלה ולמטה, וימינה ושמאלה זה כאילו הנשקים. קצת צריך להתרגל לזה. איך עושים? רגע, אבל איך אני... זה לא עשה לי חיים, אבל איזה דפוק זה? מה? עזרה. איפה החיים? מה זה, נתתי לך אותם? לא הבנתי. יש את... איפה החיים שאני מיליתי? לא, משהו פה דפוק. בן, הוא בא אליך. בטוח שאין לך חיים? בן, יש פה רוח. מה רוח? נתתי לך אותם, יש מצב? מה? איך עשיתי את זה? אתה בא איתי או לא? כן, יש פה... אני מתקדם, כי בקצב הזה אנחנו לא מתקדמים. לך עם ה... מסלול. אוי, נפלתי, בן, נפלתי. אוי, לא. בוא. בוא.
מפחיד אבל המקום הזה קצת. אוי לא. מה זה קשור? דיברת במציאות או דיברת במשחק? לא, במשחק, אתה לא מסתכל. בסדר, גם... אז אני צריך להסתכל. שבן שלי רטוב ולח. זה משולשל. מה? אוקיי, היא גיל אותי. יהיה פלש כזה. מה יש מקדימה? אוי לא. ישר ירית, אה? איך אתה עושה את זה? מה זה היה? איך עשית את זה? לרוץ ו... איך עשית? אתה אומר לי. L2. אתה עושה ס... מה? מה זה קשור? איך L2? L2 ו... איך עשיתי את זה? הבנתי, אוקיי. קודם אתה רץ, לא קודם אתה עושה L2. רגע, אתה לא בא לפה, אבל צריך אותך. בוא לפה. למה אתה מתרחק ממני? בוא לפה! איפה אתה? למה הלכת לשם? לבניין, כי יש פה משהו. זה אמור להיות חלק מהמשחק? כן, נראה לי. יש פה טקסטורות נמוכות. אוי, מלא! כמה נבלת. מה? אתה לא? זה הקטע מפחיד, אתה לא יכול להגיד שלא. ביחס לרזידנט. שמת לב שאם יש גופות על הרצפה, אתה יכול ליפול מהם? זה חמוד האמת, האלמנט הזה. אתה רואה את הגופה שמה? תלך לידו, אתה תיפול. תעקוב, אתה רואה? נכון. אז כזה דבר חמוד, למה לא עושים את זה בעוד משחקים? אוי, זה לא הכלב הזה ששחררנו? אני יודע, מה? יש לו מפתח! אוי לא! כן. מה, אני מחליק. אין לי חיים אבל, איך זה יכול להיות? למה? אין לי מספיק חיים. אפשר לרוץ? בין, יש פה כלבים, תיזהר. אני יודע, אוי לא. זה לא אחד מהם? כמעט נפלתי פה לתוך הזה. בואי איתי, מה היה? מי יורה עליי? הוא מת, ממזרון. לקחת? הנה, כן, אתה בא? אוי לא! יש כל כך הרבה! בן, הוא חבץ בי. מה הוא עשה? מה? לא הצלחתי, בן. מה, בן, הזין של הכלב נכנס לי בך. זה מה שעניין אותך. זה גס, זה כמו זין. איפה הוא נכנס לך? אתה רץ? צריך לרוץ. רגע, יש פה נפילה, זה... אתה יכול ליפול מפה. מה זה אומר? החבור הזה. בן תירה בו. כן. עוד בא, עוד אחד מגיע, אני רואה אותו מרחוק. אין לי חיים, אז תהיה לידי, מקמייר. אני מפחד שאין לי חיים. אולי אתה תלך קדימה. למה? לא יודע, מטרה קלה יותר. מאיפה לי? נענני. The evil within. The evil which mean. הנה, יש פה דלת. אפשר לעבור אותה סוף סוף, יאנג מנה. אוקיי, אנחנו עדיין. מישהו מאחורינו היה? אימאלה! זה חלק מהמשחק? אה. אין לי חיים. הבן אדם הכי לא טוב. איך אני מגיע אליך? אתה לא, אתה צריך... אוי לא. אוי לא. לאיפה אני אמור? אוי לא, יאנג מנה. הכלב עושה לי דבר. אין לי פה דבר... מה הכלב עושה לך? נו באמת, די, נו. אני אמור... אוי, מה עושים במצב הזה? אני פצוע, אני גוסר. כן, אין לי הרבה מה לעשות. ולי היה הכי פחות חיים.
אתה אמור לעשות משהו? לא יודע. מה, בן? מה הוא עשה לה? מה קרה פה? רוצה להבין תכף ומיד מה קרה פה. זה לא היה הגיוני כל כך טוב, צריך לעשות את המקסימום. מה? אותם WW עשיתי פה למישהו. פה מאלו שצורכים. טוב, אני צריך להגיע אליך, יאנג מנה. הנה, אני בא אליך. נראה לי. נראה לי. I think I know. הנה אתה. בא אליך. מה? הנה, אני לידך. לא, אין לי מושג. אוי, לא. זה היה מפחיד, אין לי... מה, יש לי חיים פתאום? כשהוא צועק ככה, אז אפשר... מה, אימא אלה? הוא מת, לא? אוקיי, לא. מה? תראה בו. אם הייתי יכול, זה היה טוב. כשהוא, רק כשהוא צועק את זה, אז אתה יכול. מה? אתה בא? לאן הולכים? הוא אומר לי שמה. כן, תקדם. זהר. אוי, זוז, זוז. אה, יש עוד אחד לידי. עוד אחד כזה? יש פה מהנורמלים. אתה בא? אפשר להתקדם לאנשהו? אתה בא? בן. מה? איך הוא נפל? אוי אוי אוי. בן. מה אמורים לעשות? הם מתרוצצים פה כמו איזה. הוא אמור. דוד, בוא לשם. שנייה, יש פה. לא הבנתי לאן הוא אומר לי ללכת, אבל... בן, הוא יצא מהחדר. מהארון, אתה מתכוון. איפה הלכת לי? פה, כמה צריך ללכת? תעשה אל אחד, למה אתה שואל אותי? תראה בעצמך. מה, לקחתי ארב. מה זה אומר לי? לקחתי כדורים. רגע. הנה, יש פה דלת. אתה מאחוריי? אני פשוט לא רואה. כן. נראה לי שזה לפה. מישהו רודף אחרינו, בן. אני לא אתפלא אם לא, כל העולם ואחותו רודפים אחרינו. מה? על מי הוא דיבר? למה דיברתי אליך עכשיו? טוב? איך זה נראה פעם במחשב בטח? איך זה נראה במחשב פעם? כמו שזה נראה עכשיו במחשב. לא. מה ההבדל? אתה הולך לי. לקחת פה דברים. אתה בא? כן. טוב. Are you ready? מה? מישהו צועק מאחורינו. בן. אוי לא. תהיה מוכן. תהיה מוכן. מה? יש להם נשק? אז אני מדמיין. מה זה הדבר הזה שזרקת עליו? בימון. בן. פה אחד משוריין. מה הם עושים פה? לא יודעת, יש פה אחד משוריין. מה הם עושים? מתרוצצים לך על התקליט. איזה תקליט? מה? אמרת תקליט. מתרוצצים על מה? זה לא תקליט. אוקיי. הם באים בכמויות, אבל אני לוקח מהם הרבה דברים. זה אחד הדברים הטובים. איפה הם מגיעים? הנה, אחד מגיעים. הנה, שתיים מגיעים מפה. זה הגדולים האלו, אני רואה גם. עם הקול. הנה, הם עולים, אתה לא רואה? זה אלו שצועקים. רק, מה אתה עושה? מה אתה עושה?
תזוז. או, תודה לך, רק עכשיו שאתה בא לעזור. זאת ההזדמנות. הנה הוא בא, דוד, תכנס. אין לי תחמושת. אה, אין דלת? לנזיק פעם. מה זה קשור למה שדיברנו? זהירות. יש לידך אויב, אתה יודע. מאחוריך אגב. אוי, יופי שאתה. זוז. איך אנחנו? תברח מהם בבקשה. בן. יש לך רימון או משהו? זה היה ממש מועיל עכשיו. הלוואי והיה לי. הנה, יש לי לשד כאן. שיט, בן. אתה בא? הוא עשה לי WWE. דוד, מה קרה? בן. בוא, רוץ, מה? בוא, רוץ, דוד. איי, איי, איי. אתה רץ לדלת? רוץ לדלת, בבקשה. אתה רץ? כן, בוא. טוב שהזווית של השליטה לא תוקעת אותי בתוך העץ. נכון, זה כזה מתכוונן, לא משהו מהעץ. או, אימאלה. זהו, לא הגעת לפה אף פעם, נכון? לא יודע. מה? זה לא נשמע טוב. איך מורידים את המסך הזה שרואים שאני ואתה ביחד? כאילו, לא הבנתי. איך מה? המסך הזה שרואים שאני ואתה מחוברים. אין את זה, נכון? לא, אצלי, לא יודע. אצלי אין. איך מעיפים את זה? לא, אבל אצלי אין. טוב שיהיה. איך עשית את זה? בני אדם. אם אתה רוצה להחליף צד, אתה יודע איך לעשות צד? איך? איך, בן? אנלוג הימיני, תלחץ עליו. מה עושים פה? כמו קהילה ב-The Walking Dead. איפה אתה? מה קרה? מה הם נהיו כאלו? אוו, שיט! נכון. It was open the last time I was here. Shit. What do we do? We'll figure something out. אי, לא. יש פה משהו למעלה, לא? זה מראה לי פה שיש פה מפתח. לשים פה מפתח. למה אני עומד? כאילו אני... אתה תקפוץ. אפשר לקחת את ה... מה? אני מחכה לך. לקחתי פה איזה משהו. נו, ואיך אני עולה? אני עולה מהצד השני אולי? לא, אין בצד השני. רגע, צריך לצד השני, בוא רד למטה. גם לי יש פסל, רד למטה, אבל... רגע, יש פה דברים. אז איך אני אביא לך את הפסל הזה? שנייה, בן. צריך את הריכוז שלך פה. איפה? סתם, איפה לי? איזה ריכוז? נו. טה-טה-טה-טה-טה-טה. מה אתה עושה שם? אתה לא יכול לעבור לצד השני, נכון? יא, אתה פתחת לי, יפה. מחשבה חכמה. יש לי את הפסל שצריך לשים. אתה אמיתי? לא, אני שלילי. רגע, אבל מה עם ה... מה? מה עם המה? מה עם אבי? רגע, אני יכול לשים את זה פה? מה אני אמור לעשות? למה אני לא יכול לשים את זה? אתה בטוח ש... למה הוא מכוון אותי לשם, אבל... הוא אומר ללכת לשם. אז תלך לשם, אני... אוקיי. מה נמצא פה? הנה, מה עשית?
מצאתי את המדונה of charity. It's identical to the other one. Something tells me they're not just for show. אוקיי. צריך אותך פה משום מה. מה? מה אני אמור לעשות? מה אתה אמור לעשות? לא יודע, אני רואה אותך בזווית הזויה. אה, אתה אמור להיות בצד השני, לך לצד השני. יש שם את הפסל, נכון? לא יודע. לך לצד השני, ואז תלחץ על העיגול, כאילו. כי הוא כזה עשה אותך ממצלמה מזויה כזה, כאילו אתה צריך ללכת לשם. כמו רזידנט אחד. נכון. טוב, תגיד מתי אתה עושה. עושה מה? אה, הנה, אני עושה. גם אני. אימאלה. אה, זה כמו רזידנט 2, רימייק, סתם. מה זה פתח? אה, זה פתח משהו שם. למה אף אחד אחר לא יכול לקלוט את זה? רק אנחנו, כן. אתה בוא למטה. איפה זה פתח? הנה, פה. איפה? מה הם בוכים לי? מה זה? אתה לא רוצה לפתוח? טוב. למה זה צריך אותך? אה, אוקיי. כן. מה? לא, אני לא אוהב את זה. כבר התחלה לא טובה. נראה לי צריך... אתה עשית עליי את הלייזר. לא, אבל נראה לי שצריך לברוח מזה. בן, מישהו, מה, מי זה? מה אנחנו אמורים לעשות אבל? אה, זה הפסל, תראה בו אולי, לא? אתה בטוח? לא נראה לי, נראה לי הוא צריך לכוון על משהו. אה, אז אתה, זה... תגמור לו. תגמור לו, כן. מה אני אמור לעשות? אם הייתי יודע. אוי ו... אולי אצלי? נראה לי, זה יותר כן. איפה שזה לא דולק אולי, הגדר? הנה, הצלחתי. לחצתי עליו פשוט. תלך אליו, יש לו סוויץ'. יש לו סוויץ' כזה. כן, תלך קרוב אליו, אבל יש לו סוויץ'. הנה, הצלחת, נראה לי. יאללה, השלב הבא. מה זה פה, טריילס עושים לנו פה? אוי לא, זה לא הולך להיות טוב. כי אני רואה פה הרבה. טוב, בוא ננסה. אוי לא! בן, הוא מכוון... אני יריתי בו. תפסתי לו את ה... עכשיו תפסתי לו. תפסתי לו בביצה. תעשה את אותו דבר. בן, הוא מגיע אליי. אחד, שתיים, וואי זה ממש קשה ומסובך. אפשר לקפוץ תוך כדי. הנה. מה בן? הצלחתי את השתיים. אתה תתעסק בשלך בינתיים. מניח שלא חסר לך. אוי לא, זה היה ממש קרוב. מה עם trial of masturbation? בן, הם שתיים עכשיו. יש גם יותר משתיים. לא הבנתי, אני אמרה שזה בסדר מסוים. לא! אין סדר לדברים כאלו. נו! שליטה מחורבנת. זהו, אני הצלחתי. את כולם? יש הרבה. בן, הנה הוא בא. איך הצלחת, אחי? יש הרבה. מה אתה רציני, כאילו? תראה כמה יש. כמה? לא יודע, 10. מה? הכל בסדר שם? כן. מתי מסיימים את זה? סיימתי. וואי. מה זה? אוי לא. מה זה הלייזר הזה? מה זה? אתה אמור לעשות משהו, לא? זה משהו שאתה אמור לעשות? מה? טוב, בוא נעבור, אי אפשר לעבור. מה הוא מחכה? מי שצריך איזה לייזר או משהו? מה זה הדבר הזה למטה? אצלך. גופה. תרים אותה, אי אפשר לשים איזה משהו? כי מאיפה הלייזר אצלי יוצא?
זה מהאקדח שלו, כאילו. אבל אי אפשר לעשות עם זה כלום. אין אצלך משהו? לא. אין לי אפשר להתקדם, כאילו. אה. תנסה להתקדם. לא יודע, אין לי מה להתקדם. מה? מה? אני לא יכול להתקדם. מה זה הדבר הזה שיש אצלך? מה? אין אצלי כלום. המראה הזאת. נו, גם אצלך. פס. אפשר צריך להסתכל על זה? לא הבנתי. תסתכל אצלך. אני עושה עם הכוונת. שאתה עושה לייזר, אז... כן, יחידות מרתקות. איפה אתה? אתה פה איתי? אתה בנפרד ממני, אני לא אוהב. מה? הבלת אותי, מלא. בן, אני פצוע ואתה לא עוזר. אני לא יודע אם אני אצליח, כי המשחק לא נותן לי. אתה די הרסת אותנו. כי אנחנו לא קרובים אחד לשני. אז אתה הולך למות. מה אני אמור לעשות? לתת לך למות, זהו? תביא לי ארבה לסנס. אתה מת כאילו? לא הבנתי. לא, אני בסדר, יאללה. אז, אוקיי, חשבתי את זה לא... זה זמני, לא יודע מה. נו, מה יש לך פה? אני לא יכול לפתוח. לא יודע. מסתכל מה יש בסביבה. על הלייזר הזה, למטה. יש לך גם, תכוון כוונת לייזר. יש פה גשם, אבל... מה זה גשם? הנה, אתה לידי, אתה רואה אותי? כן, רגע. תסתכל עליי. הנה, יש מעליך משהו. אתה רואה מה עליי? פתחתי. כן. אוי, לא, יש פה זומבי. איפה? מה, יופי. זהו? תגיד לי שזה זהו. מה, יש מראה מעלינו, בן. זה כמו חידה כזאת של... מה זה, איפה אתה רואה אותה? הנה, אני פוגע. מה פתחתי לך? אני פתחתי גם. הוא ביחד, יאנג מנה. לקחתי לך. לא! אוקיי, הכל נראה טוב עד עכשיו. מה יש פה? אוי, יש לי צלף! צלף איכותי כזה, כמו של... ומה איתי? מה, אתה לא מקבל? הנה, אני קיבלתי כמו סאב משינגן. טול דה פייב, אני זוכר את החידה הזאת עם חמישה פעמונים, צריך לראות בהם. הנה, ring all the five bells. מה זה אומר? לראות בפעמונים? מה זה אומר בשפה העברית? הם פה אבל. בסדר, צריך לראות בחמש פעמונים. שנייה רגע. מי זה הם פה? אין פה אף אחד. צודק, זה היית אתה בסוף. איך אני פוגע בהם? הנה. מה? פגעתי באחד. לא, צריך בכל החמישה נראה לי בו זמנית. יפה, בן, איפה החמישי? הנה, לא? יריתי. חפש. הנה. וואה, חמוד החידה. לא כזאת חידה, אבל אוקיי. מה אני רואה את התחת שלך? איך? לא ראית? ראו בסרטון את התחת שלך? אתה בא? מה סרצ' דה קטיג'ו? אוקיי, תקדם. לא באמת מדברים מוצחיק ה... כן? I hope this was a door. Come on. תקנה את Assassin's Creed. לא יודע, תלוי כמה קרידים יהיו בו. אתה שם? כן. עכשיו כולם ימותו תכף, תגיד לי פה. בגלל הטעויות שלנו, הנבזיות. זהו. תחנת משטרה ברזידנט 2. נכון? שהבחור הזה מחכה לך, שהשוטר. דוד? זה לא, לא נראה לי שזה סימן טוב, שאנחנו פתחנו את זה. במקום לעשות דברים... מה? אימא'לה.
מה זה דוד? איך הוא חי עם עצמו? אימא לה. זה היה חכם שאנחנו נשחרר את זה לעולם. מה? מה קרה שם? מה זה היה? בן, הוא קפץ עליי. אני לא יודע מה זה אפילו אומר. בן, הוא קפץ עליי. מה? בן, הוא עשה לי ירוק. אני, זה אני. מה? אני... מה? מה קורה לי? מה אתה עושה שם? לא הבנתי, מה קרה לי? ולמה נהפכתי להיות איזה דון ז'ואן? מה קרה לי? לא הבנתי. אבל באמת שאני לא מבין. כאילו הבנתי שמתתי, אני לא הבנתי איך ולמה. למה לא עושים לזה רימק? הם תוקפים אותך. דייר. לא, תנסה אבל... תנסה לברוח ממנו שהוא לא יעשה לך את הקולות האלו. תביא, תגן עליי. אני רץ, אני לא מתקרב אליו. תרחק ממנו, הוא עושה קולות מפחידים. הוא עשה לי ירוק. הוא מת? לא נראה לי, לא. תרביץ לו אולי. לא, הוא עוד חי. מה עשית עכשיו? גם אתה עשית לו? לא, אבל מה עשית עכשיו? ניסה להרביץ לו משהו? אין לך איזה רימון אולי? לא, אבל יש לי... מה? מה זה היה? זייר דוד. יש לי רימון, יש לי. הוא עולה למעלה, מה הוא עושה? לא יודע, אבל... פה מי בן אדם ומי אזרח. נכון, דוד. זייר. בן. מה? מה קרה? מה קרה? זה האזרח, לא זומבי. זייר. רגע, בוא נעלה בסולם, אתה לא רוצה? יש שם סולם. נעזור להם, מסכנים. מסבול את מה שאנחנו עשינו. למה? אנחנו שחררנו אותו. אתה עשית יותר נכון. לא, זה אתה. אתה אשם בהכל. נו. אוי, זה פוגע בי. נו, ואני אף כמו מפגר, כמו... זוז ממנו. בן. נפלתי כמו איזה פומפלה. ואני? זוז. נו, למה הדמות שלך מדברת מצחיק על? צריך לעשות משהו, אנחנו מתים. טוב, בוא למטה, בוא למטה. הוא למטה. אוקיי, ו? לא יודע. רגע, זה לא מזכיר... עוד פעם הוא עולה למעלה! מה יש לו? לא הבנתי. יש לו איזה הפרעות נפשיות נראה לי. רגע, אתה צריך לשיר. אני אף פעם לא שר. או, הרגתי אותו נראה לי. לא נראה לי. כן. נראה לי. עכשיו, מה קרה פה? לא הבנתי. יש שתיים? אני בורח. אני בורח. מה, הם הפכו לזומבים, האלה שהוא. כן, אני בורח, דוד. דוד, הוא מאחוריי. מה עשיתי להם? אם הייתי יודע. או, הרגתי אותו. וואי, קשה. מה זה כל הבלבלבלי האלו שיש לו על הגוף?
מה המטרה של זה? מבחינה פיזיולוגית, אני רוצה לדעת. נפל לו משהו. באמת? קח את זה. רגע, זה לא הגיוני אבל מה שקרה פה עכשיו. איך זה נמצא למטה? הרגנו אותו למעלה, לא? מה? טוב, נכון? זה לא הגיוני כל כך. מה זה? כרטיס. אוקיי, יורדים למטה? לא יודע שיש כזה טכנולוגיה. נכון, מה זה קשור? תכף תגיד לי זה מעבדות, לפי מה ש... נראה ככה, רגע, יש פה משהו. רגע, יש פה משהו. יש כמה דברים פה. לא היית רוצה רימייק לרזידנט איבל 6. שבע? אפשר לתקן עוד דברים שהם לא היו טובים במשחק. הרי בשלוש, זוכר שלוש המקורי, הם הסירו הרי דברים בשלוש הרימייק. אז אפשר להסיר את הקמפיינים הלא טובים ברזידנט איבל 6. ולשפר את האלו שכן היו סבירים. לא יודע, אני חושב שהם... סתם בקשו, בדה. הגזימו קצת הפעם. מה זה? מה זה, חידות? יש איזה מספרים מסוים, שנייה. איך אני אמור לדעת? רגע, מה אני... שום על זה שתיים משהו. תגיד לי, מה רשום? שתיים. מה שתיים? שתיים. מה אתה עושה? אני פותח חדרים, אוקיי, תזהר דוד. כן, אתה פותח לי זומבים. אני לא פותח לך זומבים, לא נשמע יפה. מלא, טוב שלא זה. כן. תשמע, סמה. רגע, אני יכול לפתוח עוד תא, רגע, תגיד לי אם אתה מוכן. דוד. כן. תהיה מוכן. 0-21, זה שמימין. לך אליו. זה לא זה? כן, מה יש פה? אפשר לפתוח את הדלת, זה סתם? רגע, תגיד לי עוד מספרים, מה זה פה? בטח זה 2-1-0, לא? מה אתה אומר? רגע, רגע, מה אתה עושה? מה אתה עושה, יאנמי? אני רוצה. מה, ב... או שזה 2-0-1. לא. מה נפתח? טוב, לך לחדר השני, אבל לאן אתה הולך? מה אתה עושה פה? יש פה. מה אתה רוצה לקחת דברים? מה זה הארוניות משרד האל? מה זה? אי אפשר לפתוח את זה אולי? נפתח פה את הכל, לא? לא, סתם שיהיה, של ה... 1-0-2, בוא נניח. כן? מה פתחת, בחדר הראשון? פה, כן, זה שלידך. פה? או, יש פה זה. מה? צייר. אוי, לא, בן, הוא צווח עליי. מה הוא עושה? אוקיי. זהו, אין פה כלום? לא משהו שימושי? יאללה, נתקדם. תנסה אולי עוד מספרים. הנה, מה זה זה? עוד חידות. איזה מספרים לעשות אחד? מה זה פה, אבל? פה אין לנו מושג בכלום, שנייה. תעשה מה יש לך, איזה מספרים, איזה שלושה. 0-1-2. תנסה 0-0-0, אפשר? לא, רק פעם אחת כל מספר נראה. אז תעשה 0... מה? פתחתי לך משהו. לא, יש פה אויב. אתה תסתדר מולו? לא, סתם, כן. תהיה שם, תפתח עוד. נעשה עוד וריאציות. תגיד לי איזה מספרים. מה? רואים אותי כזה. עוד? כן. מה זה יכול להיות? נעשה ש... או, פתחת יפה. אתה בא? זהו. בוא. לא היה איזה משהו. לא משהו מעניין. יש לו פה פלאש. אתה בא? למה השיער של... חדר סודי. למה השיער של יון כזה מבריק? מצאתי אוצר. אוצר לאומי.
מה אתה עושה שם, דוד? קח דברים. אני חושב שזה בריא כל כך. בוא. לא בריא הדבר הזה, אני אומר. צריך אותך לזה? פותחים את זה באגרסיביות בדיוק? אני תורש לדעת. מה, היה פה עינויים או משהו? מי? לא הבנתי, ככה זה הסתיים? מי? זהו. אתה בא? אימא לה. אוי לא! מה, איפה אתה? איפה אתה? התקדמתי? אני צריך... מה זה החנויות האלו? זה חנות של אלקטרוניקה, סתם קשה. זה הגופה, אבל. מה זה באמת? מה? איך הזה אף הסדין? מצחיק. אף לי סיבה, אבל הוא אף... טוב. אתה בא? חנין, פיזיקת RA אנג'ן. זה לא זה, נכון? נראה לי זה אחר. סתם אמרת. מה קרה פה? אני רוצה לדעת. מה הסיפור? מה, נפלתי מגופה? מה, עוד פעם? שאתה לא מחליק לי מגופות. פתח פה, תפתח דלתות אחרות, אני אנסה. כגון? אנחנו מחפשים איזה מישהי. רגע, מה יש פה? מה? אימא ל... שלא הגזמנו. אתה בא לחדר פה? יש פה הרבה דברים. איזה חדר? לא, אני פה... תקח דברים, דבר. אל תצפרע לי. מה קשר? מה, זה שני עבור. עשית לי בכוונה, הוא בא מהמשתנה. אל ת... מה קשר? אל תתפלא לי. רואים אותנו במראה. או! מה? אימאלה, מה זה? אתה יודע מאיפה ראיתי אותו מגיע? ראיתי כאילו מישהו רץ מהמראה, לא הבנתי מה זה קשור. זה לא נשבר באופן ריאליסטי, אני לא מקבל את זה. אבל זה שרואים אותנו במראה זה כבר אומר שהם מנצלים את המנוע הזה עד הסוף. אוי לא. רגע, זה שירותי נשים או גברים הדבר? יש פה ער באדום. אוקיי. אתה בטוח שזה... הנה, מה זה? זה זאתי? אה, זה זומבי! מה קורה פה? לא הבנתי. בן. תהרוג את זאתי אולי? מה אתה עושה שם? לא הבנתי. מה? צריך עזרה. איך הגעת למצב הזה? כי מישהו לא עוזר לי. איך למה לא הרגת אותה אחרי שהסתכלת עליה עוד? הלכתי לדלת. בלי להרוג את הזומבי? זה היה חכם מאוד. אין לי גם זה. אה, יש לי חיים? אה, אין לי חיים. רגע, מה עם זה? מה, עוד פעם אני נופל? מה עם מה? מה קרה? אני יכול לרסס עליך ספרי? נראה לי אתה יכול, נראה לי שכן, למה שם? מה, למה בעטתי באוויר? סתם, תמיד יש פה מפלצות מפחידות. בקטעים כאלו. נכון. סתם, קשור. אחת שתיגע לי במיראז' הקלטות? יש כזה דבר עדיין? משהו מיום הולדת עדה וונג? זוכרת עדה וונג? כן. ומאיפה היא התחילה בכלל? איפה הפעם הראשונה שרואים את עדה וונג? באיזה משחק? לא
הראשון או שלא? אני יודע. שתיים נראה לי. מה זה? אוקיי. מה? עדה. אוקיי. איכות טובה לב קלטת. סתם קשון. לא. זה מגניב. רגע, בוא נתקדם. לשם. מה אתה עושה? איך אני מרפא אותך? הבנתי איך אני לוקח את התרופות. אתה מייצר אותם כאילו אצלך, את ההרבים, ואז אתה לוחץ R1. אנחנו לא יכולים אחד על השני אבל? אולי, לא יודע. מה אתה עושה בתוכי? מה נכון, הבאגת את זה. Open the underground door, איך יש פה אופציה? 201 צריך ללחוץ, לא? מי יודע? שום, 201. תלחץ. תהיה מוכן, יקפצו עלינו. וואל. מה זה? אני כבר רואה שהולך להיות שם איזה קרב בוס כלשהו. מה אתה עושה? אין לי מושג. מה זאת אומרת? וואי, מה זה דוד? מה יש פה? תראה. לא יודע. היצורים האלו. יש פה כלבים. איפה הם? למטה? מתחתנו, כאילו במכלאות כאלו. היא מלא. אתה בא? כן. אתה גם רואה את זה, נכון? את מה? סרטון. לא. טוב, בוא. כן. מה עשית? אני למטה, איפה שהמבחנות והמים. אתה מגיע? מה אתה עושה? לא הבנתי. מה? איך הגעת למטה? פה כלב. איך הגעת למטה בדיוק? לא יודע, ירדתי. מאיפה? לא זוכר כבר. נו? טוב, הנה, אני חוזר. לא, אני בא. יש פה הרבה אויבים. איפה ירדת? שם הסולם. עכשיו הוא מראה לי. תהיה מוכן. בוא. אוי, לא. בוא, יש פה לרדת למטה, אימאלה. הוא השפריץ לי על הפנים. מה? נו, במה פתחת? מה זה היה? טוב שאתה עוזר לי. הנה, עזרתי, מה לא? אוקיי, יש לי צלפים. יש שם משהו שקופץ. אתה לא רוצה לתת לי? יש לי צלף. יש שם משהו ש... תן לי, אני יכול מרחוק. וגם אני. אבל מה יש לך? יש לך שוטגן.
לצלב, גם. אה, גם? אוקיי, לא ידעתי. בן. רגע, מפה צריך לעלות פה כאילו? זה אתה יודע. בן, יש שם מישהו בסוף. אבל אתה לא עוזר... רגע, לא הבנתי, לקחתי לשאטגן או לא? בן, הוא יורק עליי הגדול. אני בא. מה הוא עושה לך הגדול? אתה מפריע לי. וואו. מה עשיתי לו? אתה בא? בן. כן. אני לא יודע מה קורה פה, או נדמיין שאני מבין מה אני עושה פה. מה, הוא חזר? היצור? משום מה, הוא קפץ לי על ה... בדיוק כשעשיתי את ה... צריך לחזור אולי? לא יודע. בוא, דוד, צריך לחזור. המשחק הזה יותר מדי... מה זה אומר? בוא. הוא לא ברור. בוא, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? נו, חזרה, לאן אתה הולך? איך מגיעים לשם? אוקיי. תודה. מה תודה? אין לי מה לעשות, מה תודה? אתה צריך לפתוח פה את הזה, דוד, אולי. אולי תפתח את המעלית או משהו לפני שיהרגו אותי. רגע, אני בא. אבל נראה לי שאתה צריך לפתוח לי פה משהו, כי לא יכול להיות שאני תקוע במעלית. אני קצת מתקשה. בן. בן. כן, אני פה במעלית, אני אמור לעשות משהו אבל? לעזור לי. כן, איך שאני בתוך המעלית? אולי אני אעזור לך מהצד השני, שנייה, איפה אתה? הנה, אני פתחתי, נראה לי. זה בשבילי כאילו? הנה, נראה לי. בן. ייי, תודה. יש שם זומבים, אבל... אני, יש לי נשק, בסדר. בן, הוא מכה אותי. אלוהים ישמור, אתה לא יודע מה עשית לי פה. כל כך הרבה... בוא נפתח את הדברים. דוד? כן. אולי תפתח את הדברים האלו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני אגיד עוד פעם, יש לך פה ידית, נו! יש לך ידיות, לא ראית את זה בווידאו שיש ידיות? איפה אני יודע, באמת? נו, מהר. עכשיו אי אפשר לעשות כלום, צריך להרוג אותה. מה? למה? אל תגיד שאתה מת.